נעבור עכשיו לאולם ההתעמלות בראשון לציון, בשידור ישיר. מה קורה שם? שם נמצא כבר אחותה של לינוי הילה, ביחד עם דריה תמונוב, אלופת אירופה 2020 בהתעמלות אמנותית. שלום. שלום. טוב, נתחיל אולי עם הילה, הילה הקטנה. הילה, כמה את שמחה בשביל אחותך? אלף. כמה התרגשת כשראית את הרגעים האלה שממש בתרגיל האחרון כשאמרו את התוצאות? התרגשתי כאילו ממש כאילו זה שמח וקצת כמעט כל המשפחה בכתה. הילה, הספקת לדבר איתה? כן. מה אמרת לה? אמרתי לה שאת אלופה, את תצליחי בהכל. איזה אחות טובה. תגידי, ואני רואה שאת גם מתעמלת, אז מה, את חולמת עכשיו להיות כמו אחותך? מה? אני שואל, אני רואה שגם את מתעמלת, אז אני שואל אם את חולמת להיות כמו לינוי, להיות כמו אחותך הגדולה. אני חולמת להיות כמו לינוי. גם אנחנו. כן. גם אנחנו. לגמרי, אז ניפגש עוד כמה שנים. דריה? טוב, סוף סוף הענף הזה על המפה. אנחנו באמת מעצמה בענף, גם את מרגישה את זה? כן, באמת מרגישים את זה. לינוי פתחה פה דלתות למתעמלות צעירות, והיא מראה שחלומות באמת מתגשמים. תגידי, אני מניח שזה ענף, את יודעת, זה לא כמו כדורגל או כדורסל שהמון מדברים עליו המון. התעמלות אמנותית מדברים עליה פחות. אז עכשיו כל מי שמכיר אותך ויודע שאת מתעמלת ושאת אלופה, אז כולם עכשיו מדברים על זה בגלל לינוי? האמת שלא, לא מדברים עליי, לא מדברים על זה, אבל כן מדברים בכלליות על הענף הזה. נפתחה לו מודעות אצל אנשים. תגידי לי. את יודעת, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני בתור אוהד ספורט, פחות יוצא לי לראות התעמלות אמנותית, אבל המתח שהייתי בו בתרגילים של לינוי, נשבע לכם כמעט התעלפתי כל פעם שהיא סובבה את הסרט או זרקה את הכדור. אז יכול להיות שפשוט קצת אולי זלזלו בענף שלכם, אבל הוא סופר מותח. זה בהחלט היה מותח מאוד. תגידי, דריה, כשראיינו את לינוי, כשהיא הייתה קטנה, היא כל הזמן אמרה שהיא רוצה להיות באולימפיאדה. גם ההורים שלה סיפרו את זה, שהיא כל הזמן חלמה להיות שם. יש לך כבר יעד? את יודעת איפה את רוצה להיות? באיזה משחקים אולימפיים? בגדול, תמיד אני חושבת שכל ספורטאי מכוון למשחקים האולימפיים, כי זה באמת המטרה הכי גדולה של כל ספורטאי. ואז מה נראית שלא? אנחנו נעבוד הכי קשה כדי להגיע לשם. כן. תגידי, הילה, בת כמה את? 9. וואו, עוד כמה שנים את מתעמלת? אני מגיל 6. בדיוק כמו של לינוי. אז ויש לך כוח להשקיע באימונים עוד הרבה שנים? כן. כמה את כבר מתגעגעת ללינוי עם חכה שתחזור לארץ? 1,000. ומה הדבר הראשון שתעשי כשתראי אותה? יחבק אותה, ינשק אותה, כל מה שצריך. רק שתשמח. טוב, והיא בטוח תבוא גם לאולם להיפגש עם כל הבנות הנפלאות שאנחנו רואים שם מאחורה. הילה ודריה, תודה רבה לכן, ואנחנו נמשיך לעקוב אחר הענף הזה. אנחנו הפעם מבטיחים. ממש. תודה.